אז הדר קיבלו הרב שהשיר רפואת פנחס בן אליהו ומקבת יכול. אז אומרת המגילה, מתחילה והיא בימי אחשוורוש. אומרת הגמרא מסכת מגילה, והיא אין והיא אלא לשון צער. צריך להבין באמת מה היה הצער שם במגילה. מבארים המפרשים שבתקופת אחשוורוש עם ישראל ירדו ל50 שערי טומאה. נון שערי טומאה. השער הכי גדול והכי קשה, שכמעט אין ממנו חזרה כביכול, זה שער ה50, 50 שערי טומאה. וכנגד זה בנה המן 50 אמה מטר גובה לקלוט את מרדכי. כנגד כל שער היה אמה אחת בגובה של הסולם של אחשוורוש שרצה לקלוט שם את מרדכי. ובעקבות זה שעלו ל50 שערי טומאה הגיעה הגזרה הנוראה של המן הרשע שרצה להשמיד, לכלות ולהרוג את כל היהודים. שואלים שאלה כל המפרשים, אם עם ישראל הגיעו ל50 שערי טומאה, הרי ידעו מה שאומרים הספרים, שבצד מצרים עם ישראל הגיעו ל49 שערי טומאה. אם חס ושלום היו מגיעים לשער ה50, לא היינו יוצאים לעולם ממצרים. עד היום עם ישראל היה במצרים משועבדים לפרעה. אז איך אתם אומרים שבאמת בתקופת מרדכי ואסתר הגענו כבר ל50 שערי טומאה? ואילו ביציאת מצרים אמרנו שאם מגיעים עוד רגע אחד כמעט על הסף, אם היינו מגיעים לשער ה50 לא היה לעם ישראל תקנה ולא היו יוצאים ממצרים. אז איך כן פה בתקופת אחשוורוש יצאנו והייתה גאולה לעם ישראל והתבטלה הגזרה? אומר האור החיים הקדוש בספר שמות, דהנה מילה קודם קבלת התורה. כל מה שאמרנו שבמצרים הם הגיעו לשער ה50 לא יכולים לצאת ממצרים, אתה יודע מתי זה? לפני קבלת התורה. אבל היום שעם ישראל קיבלו את התורה, בתקופת אחשוורוש כבר עם ישראל היה כבר מעמד הר סיני, עם ישראל קיבלו את התורה, אומר האור החיים הקדוש, תדע לך, ברגע שיש את התורה לעם ישראל אפשר לצאת אפילו משיא הטומאה, משער ה50, על ידי כוח התורה. אתה יושב ועוסק בתורה הקדושה, אתה יכול לצאת מכל מצב. כל מה שאמרנו שאי אפשר לצאת עם עם ישראל נשאר במצרים, זה לפני מתן תורה. אבל אחרי שקיבלו את התורה, אתה יכול לצאת מכל שער. כי למה? כי כמו שאנחנו אומרים בתפילה, התורה היא החיות של האדם. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה. אדם בלי תורה זה אדם מת, אין לו חיים בכלל. אין לו מהות כזאת של חיות. כל החיות שלו זה רק מהתורה הקדושה. הגמרא, מסכת ברכות, מביאה מעשה על פפוס בן יהודה. אומרת הגמרא, תקשיבו טוב, תנו רבנן, פעם אחת גזרה מלכות הרישה שלא יעסקו ישראל בתורה. הייתה מלכות רומי שמה, אמרה שאסור ללמוד תורה, אוי ואבוי לו מי שילמד תורה. בפפוס בן יהודה הוא מצאו לרבי עקיבא שהיה מקיל קהילות ברבים. יום אחד ראה פפוס את רבי עקיבא, ממשיך להרביץ שיעורי תורה, מקיל קהילות ברבים, בבית כנסת הזה דורש, בבית כנסת הזה דורש. אמר לי, עקיבא, אי אתה מתיירא מפני מלכות? תגיד לי רבי עקיבא, אתה לא מפחד מהמלכות? יתפסו אותך, הרי יש איסור, פיקוח נפש, יכולים להרוג אותך. איך אתה בא ויושב ועוסק בתורה? אמר לו, אמשול לך משל. אמר לו רבי עקיבא, בוא, אני אמשול לך איזה משל, שאתה תבין את מה שקורה. אמשול לך משל למה הדבר דומה. לשועל שהיה מהלך על גב הנהר. איזה שועל ככה פנן, מטייל על שפת הנהר, ורואה את הדגים מתקבצים ממקום למקום. רואה את הדגים מהצד הזה לצד הזה, מהצד הזה לצד הזה. אמר להם השועל, מפני מה אתם מתקבצים ממקום למקום? למה אתם בורחים? מה אתם ככה זזים כזה מהר? אמרו לו בני רשתות שמביאים עלינו, בני אדם. למה אנחנו מפחדים? הדייגים פה פרסו רשתות, הולכים לתפוס אותנו לארוחת ערב. מה זה מפני מה אנחנו זזים? אמר להם, רצונכם שתעלו ליבשה ונדעו אני ואתם כשדרו אבותיי עם אבותיכם, בואו תעלו אליי לחוף, בואו אליי, יהיה כיף, נדעו ביחד. אמרו לו הדגים, אתה הוא שאומרים עליך פיקח שבחיות אתה? לא פיקח אתה אלא טיפש, אתה לא חכם, אתה טיפש, איזה פיקח אתה? למה? אמרו לו, מה במקום חיותנו
שאנו מתיירים, במקום מיטתנו על אחת כמה וכמה. אם במקום של החיות שלנו, של המים, בים אנחנו מפחדים. במקום מיטתנו על היבשה, לא כל שכן שנפחד ונמות. ככה אמר לו רבי עקיבא, אף אנחנו עכשיו שאנו יושבים ועוסקים בתורה, שהיא החיים שלנו, היא המקור שלנו, היא המים שלנו, התורה הקדושה. עכשיו שאנחנו עוסקים בתורה, שכתוב בה כי היא חייך ואורך ימיך. כך, אם אנו הולכים ומבטלים תורה, על אחת כמה וכמה. אם אתה שאנחנו עוסקים ולומדים תורה, אתה רואה את המצב שלנו, כמה קשה לנו. אם נעזוב את התורה, שהיא מקור החיים שלנו, שהיא כל האנרגיה שלנו, אם נעזוב אותה, מה יהיה איתנו? על אחת כמה וכמה. מפה אתה למד שהחיים של האדם זה התורה. אדם בלי תורה, זה כביכול אדם מעליך על שתיים, אבל מת. מת בפנימיות שלו זה בן אדם מת. כמו שאומרים, הזכרנו פה את פפוס בן יהודה, אומר הגאון מווינה, דבר פלא פלאות. אומר הגאון מווינה, הגמרא במסכת תענית, ואמרנו את זה פעם אחת, הגאון מווינה אומר חידוש עצום. אומר בגמרא במסכת תענית, שם מסופר רש"י מביא את המדרש הזה, כשהיה את הרוגי לוד, מי אלה הרוגי לוד? פפוס ולוניאנוס, שתי אחים היו, הרוגי לוד, אחים קדושים ונוראים. מה היה הסיפור שלהם? יום אחד רצחו את הבת של המלך. מי רצח? מי הרג? אף אחד לא יודע מי רצח, מי הרג. שואלים, בודקים, מי הרג את הבת של המלך? העלילו עלילה, שזה אחד מהיהודים הוא הרג את הבת של המלך. בודקים, חוקרים, המלך החליט. אם אני לא מקבל תוך שבוע תשובה מי הרג את הבת שלי, כל היהודים למיתה. כולם יהרגו. כל היהודים, בתי כנסיות, תפילות, עצרת, תענית, תהילים, השם, מבטל את הגזרה. מגיע הזמן ואף אחד לא מגלה, לא מוצאים איזה נוצרי הרג, או מי הרג. מי הרג את הבת של המלך? אף אחד לא. באו שתי האחים האלה, פפוס ולוניאנוס, באו למלך. אמרו לו המלך, אנחנו הרגנו. הם לא עשו כלום, אבל לקחו את התיק עליהם. וככה המלך הרג אותם והציל את כל היהודים בזכותם. הרי הגמרא אומרת, איפה שהרוגי מלכות אומרים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד במחיצתם. קדושים, מי יכול להתקרב אליהם? לקחו את כל התיק עליהם, הצילו את כל עם ישראל באותו הדור, שהמלך לא יהרוג אותם. והם לא עשו כלום, היו מוכנים למות בשביל עם ישראל. ואז הגמרא אומר רבי עקיבא, הגאון מווינה, שמגיעים למסכת ברכות, זה מה שסיפרנו עכשיו על פפוס. הגמרא מספרת שעצרו את רבי עקיבא והכניסו אותו לכלא, וגם את פפוס בן יהודה הכניסו אותו לכלא. ואז פפוס שם בכלא שראה את רבי עקיבא, אמר לו רבי עקיבא, אשריך רבי עקיבא שנתפסת על דברי תורה, ואוי לו לפפוס בן יהודה שנתפס על דברים בטלים. אומר הגאון מווינה, רגע, מי זה הפפוס בן יהודה? זה פה מסכת ברכות. ודף סמך שמה אומר את הדברים האלה. הוא אומר לך, אתה יודע מי זה הפפוס הזה? מה הוא אומר לרבי עקיבא? אשריך רבי עקיבא שנתפסת על דברי תורה, ואוי לו! לפפוס בן יהודה שנתפס על דברים בטלים. אומר הגאון מווינה, הרי מי זה הפפוס הזה? זה אותו פפוס של מסכת תענית. אחד מהרוגי לוד שמת על קידוש השם, שמת כדי להציל את כל היהודים, לקח את התיק עליו. הוא אומר לרבי עקיבא, אשריך רבי עקיבא שנתפסת על דברי תורה, איזה צדיק אתה רבי עקיבא, תפסו אותך על זה שאתה מלמד תורה את עם ישראל. אשריך שהדבר כזה נתפסת. ואוי לו לפפוס בן יהודה, אוי לי. למה? שנתפסתי על דברים בטלים? איזה דברים בטלים? אתה הצלת את כל עם ישראל. בזכותך אף אחד מעם ישראל לא נהרג. אתה המקום שצדיקים גמורים לא יכולים לעמוד, אתה מהרוגי מלכות, שעומד על קידוש השם. איזה כוח יש לך? מה אתה קורא לזה דברים בטלים? כן, אומר הגאון מווינה. אדם מול לימוד תורה, זה הכל דברים בטלים. שום דבר לא מתקרב לזה שאדם יושב ועוסק בתורה, שום דבר לא מתקרב לכוח הזה. זה כוח אדיר. כמו שמסופר על חזקיהו המלך. חזקיהו המלך היה מלך צדיק ונורא. קודש קודשים היה. הגמרא אומרת על שילדים בגיל 3 בתקופה שלו, תדעו גמרות. את הגמרות הכי קשות. גמרות בתארות ואלה הסדרים הכי קשים. לא היה ילד בגיל 3 שכבר לא יודע אותם בעל פה. אתה רואה את זה ככה בקושי חצי מטר, מתחיל להרביץ את כל הגמרות. היה קודש, מה הוא עשה? לקח חרב.
נעט אותם מחוץ לבית המדרש. ואמר כל מי שלא יושב ולומד תורה, ידקר בחרב הזאת. יש פה שתי שאלות. מחילה חזקיהו המלך. אנחנו יודעים הלכה על 3 דברים, ייהרג ואל יעבור. תמות ואל תעבור אותם. עריות, שפיכות דמים, והדבר השלישי, עריות, שפיכות דמים, ועבודה זרה. זה 3 דברים שאומרים לך, שמע, בוא תעבוד עבודה זרה. בפרהסיה, בוא תשתחווה לפסל. תמות ואל תעבוד. אומר לך, בוא תעשה את העבירה עם זאתי, תמות ואל תעשה. בוא תרצח את זה, תמות ואל תעשה. מאיפה בא חזקיהו קובע אותה לך, שמע, מי שלא לומד תורה, אני גם הורג אותו. איפה זה כתוב בשולחן ערוך? שמותר להרוג בן אדם שלא לומד תורה? מאיפה זה כתוב שמותר להרוג? איך החלטת? מלך, אבל החלטת ככה לקבוע, להרוג יהודי שלא ילמד תורה? איפה זה כתוב? ועוד שאלה, למה הוא תקע את החרב מחוץ לבית המדרש? היה צריך לתקוע את החרב איפה? בתוך בית המדרש. למה מחוץ לבית המדרש? שמעתי פעם פירוש של מורנו, רבי משה מאיר. הוא אמר תשובה יפה. הוא אמר, מאיפה היה לכוח? הוא אמר, זה לא צריך לזה כוח. אז אנחנו אומרים את זה כל יום בתפילה. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגע יומם ולילה. שמע, אתה יודע מי זה נקרא אדם חי? מי זה אדם שהנשמה שלו בכלל נקראת חיה והיא בוערת בו? זה רק אדם שעוסק בתורה, כי היא חיינו. אם אין לך תורה, להרוג אותך, או לא להרוג אותך, אתה נקרא מת, זה לא משנה. אתה יכול ללכת על 2, לצחוק כל היום, לדבר עם כולם כל היום, לעשות מה שאתה רוצה כל היום. מבחינה טכנית, אתה חי. אבל הנשמה שלך מתה, אתה אדם מת, רק הולך על 2. אמר חזקיהו המלך, אם בן אדם אין לו תורה, אין לו את חיינו, הוא לא חי. אפשר להרוג אותו. זה לא שאלה אם מותר או אסור. זה לא אדם חי בכלל. מבחינה, אבל הנשמה שלו, הרוחניות שלו, זה כלום. אם אין לך את התורה, אתה כלום. ועוד דבר ששאלנו, למה הוא תקע את החרב בחוץ? אמר הרב, הרי מה החרב עושה? מכניסה לבן אדם יראת שמיים. אם אין לבן אדם לפני שהוא ניגש לתורה בכלל, אם אין לו את יראת שמיים, להבין מי זה בורא עולם, מי זה בכלל בורא עולם הכל יכול, האדון הכל, יחיד היה הווה ויהיה, מי זה בורא עולם? אם אתה לא הבנת את ההכרה הזאת עדיין, אל תיגש לתורה. ראשית חוכמה, יראת השם. ראשית החוכמה, הכל קודם כל צריך להיות לך גם יראת שמיים. אם יש לך את השילוב הזה של יראת שמיים, ואת השילוב הזה ביחד עם התורה הקדושה, אתה בחינת מלאך. עד כדי כך. כמו שמסופר שתבינו מה זה כוח של העמלה של תורה, הרי החפץ חיים הקדוש הקים ישיבה מאוד מיוחדת, שלמדו בה הלכות קורבנות, כמעט אף אחד לא מתעסק עם זה, וגם מי שלומד את זה, לומד את זה על הסדר, בבקיאות. אבל הוא הקים ישיבה כולל, שלומדים שם הלכות קורבנות, איך שוחטים את הכבש, מאיפה שוחטים, מה הלכות בבית מקדש. למה? אומר עוד מעט, במהרה ייבנה בית המקדש! מי ידע את ההלכות האלה? הרבה לא בקים. הוא האמין שזה כל רגע יכול להיבנות בית המקדש. בכל יום מחכה לו. הוא הרגיש את זה חי על הבשר. אמר בוא נפתח כולל, שילמדו שם הלכות קורבנות. הלכות בית המקדש. שיהיו בקי. שתי הגדולים שהיו שם, רבי אלחנן וסרמן והרבי פונוביץ'. הם היו מתמידים נוראים. הם היו מתחילים את הסדר שלהם רק של הבוקר, מ8 בבוקר עד 2 בצהריים בלי הפסק. אין ציוץ הפסקה, כלום. ככה ישבו רבי אלחנן וסרמן והרבי פונוביץ'. ישבו ולמדו בתורה בלי הפסקה, כלום, שום דבר, ציוץ לא. יום אחד מגיע מברק. מכתב, פקס של היום. למי? לרבי אלחנן. לבעלי הקר. הנה הגיע הרגע שהכנו לו ואני עם צירים וצריכה ללדת. אשתו מתקשה ללדת, אותו צריכה ללדת. הוא הבין מאשתו, מהמכתב. הוא רוצה שאני אבוא לידה, שאני אעזור לה, שאני אהיה איתה, חזק אותה. שהילדת לא פשוט, כל עבירה מתפרקים הגמרא אומרת. הלך לראש הישיבה, החפץ חיים. הלך לרב, אמר לו, כבוד הרב, האישה עם צירים בשעה טובה, ורמז לו, שמע, הרב, האישה רוצה שאני אלך. אמר לו, שב תלמד, לאן תלך? שב תלמד. מה, אתה רופא? שב, יהיה טוב, תלמד. ישב ולמד תורה. ישב ולמד. מישהו בא אחר לבשר לו אחרי איזה 2-3, הרב בשעה טובה נולד לך בן. הרב שם את המטבעת, באמצע הלימוד שם את המטבעת,
שם את החליפה, ברוך אתה השם הטוב והמיטיב, ומתארגן ללכת לאן? חפץ חיים, נגיד לו הרב, בשעה טובה בן בא לנו, עמד ברית, צריך להתארגן, ברוך השם זכיתי לבן, בן זכר. הולך לחפץ חיים, אמר לו הרב, בשעה טובה, מזל טוב, מזל טוב, חפץ חיים, אשריך, תגדל אותו לחופה ומעשים טובים, חזק וברוך. הרב, אני צריך ללכת לך. מתארגן לבוא. אמר לו, תגיד לי, אתה מועד? אתה הולך למול את הבן הזה? אתה לא הולך למול את הבן הזה. אז אתה עושה שליח. תמנה את השליח מפה, תגיד לו, אתה הולך למול את בני, אני לא שליח. למה אתה צריך להיות בברית? עכשיו תלמד! ככה רבי חנן וסרמן עשה. בהתמדה נוראה ישב ולמד תורה, לא היה אפילו בברית של הבן שלו. ועכשיו אתה מדבר על החפץ חיים, זה לא איזה אדם אכזר, בלי רגשות, בלי רחמים, זה לא הנושא היום. יש אלפי סיפורים על החפץ חיים, איזה מידות היה לו, איזה דרך ארץ הייתה לו, איזה אהבת ישראל הייתה לו. אבל פה שזה מול תורה, אתה לא צריך למול את הבן, אתה לא כלום, תמנה שליח. אומר אהבת ישראל האדמו"ר מגור, אומר מה זה ציפורה? לוקחת את הצור ומעלה את הבנים של משה. משה רבנו איפה היית? יש לזה הרבה פירושים, אבל 70 פנים לתורה. אומר האדמו"ר מגור, משה רבנו ידע שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה יודע מה הייעוד שלך? ללכת לגאול את עם ישראל. אמר משה רבנו, התפקיד שלי, לגאול את עם ישראל, רק בזה אני מתעסק. מי שצריך למול, שימול את הילדים שלי. איזה דרגות אלה? מה זה התמדה בתורה? מה זה ההבנה וההכרה שהשליחות שלנו בדור הזה לשבת ולעסוק בתורה? כי אם חיינו ואורך ימינו. כמה כוחות וכמה רצון אנחנו צריכים לבורא עולם. אומרת הגמרא במסכת נידה, דרש רבי שלמאי, למה הוולד דומה במי אמו? למה הוולד דומה? איך הוולד? נראה, פעם לא היה אולטרסאונד, לא היה כלום, שום דבר. היום אתה רואה את הילד. הגמרא מספרת לך לפני 2000 שנה, בוא תקשיב, אתה רוצה לתת לך ילד דומה במים של אמא שלו? תקשיב, אני אספר לך. ספרת שם משהו, איך הוא במים. ואז כתוב, וכיוון שיצא לאוויר העולם, יצא ילד, נפתח הסתום ונסתם הפתוח, שימלא כן אינו יכול לחיות אפילו שעה אחת, ונר דולק לו מעל ראשו, וצופה ומביט מסוף העולם ועד סופו, ואין לך ימים שאדם שרוי בטובה יותר מהימים האלה. הימים הכי מאושרים של הילד זה הימים האלה. ולמלמדין אותו כל התורה כולה. וכיוון שבא לאוויר העולם, זה שהוא בבטן, מי שלומד, נר דולק מעל ראשו, צופה מן העולם ועד סופו, יושב ולומד תורה. סיים את זה, אומרת הגמרא, יצא לאוויר העולם, מה קורה איתו? בא מלאך, סותר על פיו ומשכחו כל התורה כולה. ואינו יוצא משם עד שמשביעים אותו. אתה בשבועה, פה כולם בנדר. תהיה צדיק ואל תהיה רשע. כולנו נשבענו לקדוש ברוך הוא לפני שיצאנו לאוויר העולם. בורא עולם, אני נשבע, אני אהיה צדיק ולא אהיה רשע. רק ששכחנו כנראה את השבועה ועוד לא עשינו התרת נדרים. אז שואל רבי יואל מסטמר, שאלה חזקה. הוא אומר, טוב, יוצא לאוויר העולם והכל, אבל היה נר דולק מעל ראשו. איפה הנר הזה? לא כתוב נכבה, נשאר דולק. מה קורה עם הנר? איפה הנר הזה? הנר שדולק מעל ראשו, שלא ישרוף שם משהו, איפה הנר הזה? מה קורה איתו? אומר רבי יואל מסטמר, יש גמרא מסכת חגיגה, בדף י"ב, אור שברא הקדוש ברוך הוא ביום ראשון, אדם צופו בו מסוף העולם ועד סופו. וכיוון שנסתכל הקדוש ברוך הוא בדור המבול, בדור פלגה, הם ראו שהם משתמשים באור הזה לדברים לא טובים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? גנז את האור הזה, ולמי גנזו? לצדיקים לעתיד לבוא. לקח את האור הזה, וגנז אותו לצדיקים, בתחיית המתים שיבוא המשיח, נראה את האור הזה. אבל אומר הבעל שם טוב, תדע לך, האור הגנוז הזה, זה לא רק לעתיד לבוא, שיבוא המשיח צדקנו, אז להשתמש באור הזה. אתה יודע איפה האור הזה עוד נמצא? הוא אומר בתורה הקדושה. אדם, הקדוש ברוך הוא גנז, באותיות של התורה, באותיות של הגמרא שאתה יושב ולומד, יש שם את האור הגנוז, כך אומר הבעל שם טוב. והצדיקים העוסקים בתורה הקדושה ובטהרה זוכים ליהנות מאוד ומופלא רום מעלה זה. אז הוא אומר מובן. אז התינוק שהפסיק ללמוד, הנר נכבה.
כי כל מה שהנר הזה דולק זה מכוח התורה הקדושה. וברגע שהאדם יושב ועוסק בדור הזה, יושב ולומד תורה, הוא חוזר ומדליק את אותו נר שנכבה, כי הפסקת בלימוד, הוא חוזר ודולק. לכל אחד מאיתנו יש נר, שלהם אנחנו מדליקים אותו עם כוח התורה, וסליחה שלנו מכבים אותו. יש הלכה ידועה במרן שולחן ערוך תקנ"א. מרן מביא הלכה, בימים שלפני תשעה באב, נוהגים לא לאכול בשר. ימים של צער, של אבל. אבל אומר מרן, אם זה סעודת מצווה, כגון מילה, כגון בניין הבן, כגון סיום מסכת, אירוסין מותר לאכול, לשתות יין, לאכול בשר. לחורבן בית המקדש. לא, למדת, סיימת המסכת? שב, תאכל, תשתה לנו. מה הקשר? חורבן בית המקדש לסיום מסכת. אומר הרב, רבי אהרון מבלס, תמה דמילתא, כי כאשר יהודי עוסק בתורה, לא שייך אצלו חורבן בית המקדש כלל. כי הוא בעצמו, אותו תלמיד חכם, הוא בעצמו בית המקדש. כי הרי כל מה בית המקדש, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, אני רוצה מקום לשרות בו. אם אדם מקדש את עצמו ומתאר את עצמו על ידי לימוד תורה, הוא מצליח להיות בית מקדש מעצמו, לא שייך אצלו חורבן בכלל. איך אנחנו אומרים שם בתפילה? כשיבנה בית המקדש, ותן חלקנו בתורה. בורא, תן לי את החלק שלי שאני אצליח לבנות לך את בית המקדש. השם תבנה את המקדש בתוכי, שאני אהיה בית מקדש בשבילך. איך? על ידי ותן חלקנו בתורתה. כשאני אשב לעסוק בתורה, יהיה את הכוח להיבנות ולבנות את בית המקדש. וזה כוח של התורה הקדושה. וגם, תדעו לכם, גם זה ברוחניות, אבל גם בגשמיות, אף בן אדם לא מקופח מהתורה הקדושה. הרי הגמרא אומרת, מצוות תלמוד תורה היא מן המצוות שכתוב עליהם, אוכל פירותיהן בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. אתה אוכל מפירותיהן בעולם הזה, אתה יושב ולומד תורה, אתה תקבל פירות בעולם הזה, כבר תראה את הפירות שלך. כמו שכתוב, כל המקבל עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. בן אדם שעוסק בתורה, הוא מנוטרל מהכל. אין לך שום תרבות. הבדידי אבא עובדה. אני הייתי לוחם בצנחנים, ב-890. מה זה 890? גדוד בצנחנים, לוחם. יש שם 3 גדודים, 101, 202 ו-890. סיימתי את הצבא, בתור לוחם. משתחרר, מחכה למילואים. טוב, עשיתי מה שעשיתי אחרי הצבא, לאט לאט התחזקתי. אחרי שנה ומשהו, נכנסתי לישיבה, קבלים צווי מילואים. תעשו חשבון, אני בן 32 היום, 20 שנה, 10 שנים אחורה, 21 שנה, כשהייתי בן 21, התחלתי לקבל מילואים, 10 שנים אני מקבל מילואים. בחסדי השם יתברך עוד לא הייתי פעם אחת במילואים. פעם אחת, לוחם קרבי, תבינו, לא להיות במילואים זה אבסורד, זה לא מציאותי. כמה אתה יכול לחבר? אבל כל פעם השם שלח משהו. כל פעם שהיה איזה צו מילואים, השם ידע לזמן למה לא להגיע למילואים. פעם אחת האישה, פעם אחת זה ניסים מעל הטבע, אתה רואה את זה במוחד, תבח שם עולד. יום אחד היה את המלחמות של כל עמוד הענן וכל אלה. צו מילואים, מתקשרים אליך כל לא עוזבים אותך. צו, לקפוץ, שעה כזאת, בית ספר כזה, להתייצב, מתקשרים לבית שלך, לבית של ההורים שלך, לפלאפון שלך, לכל העולם שלהם, אתם מסתובבים של כולם. לכולם מתקשרים. זה הכל ממוחשב, רץ ככה. צלצלים. אחרי זה רואים שאתה לא עונה, מתחילים לעבור לאנשים אנושיים שהתקשרו אליך. טוב, אמרתי, מה נעשה? ניסע? דיברתי עם הרב, אמר לי, לך, סע. נסעתי, לקחתי איתי גמרא, חליפה, מטבעת, מילואים, אני רק ככה למילואים, משתבח שם עולד, מגיע לאיזה בסיס שם בדרום, וכניסה לעזה, עוד כמה דקות אומרים לך, שמע, תתחיל לארגן ציוד. ראיתי את חברים שלי שם. שעה, שעתיים אנחנו בעזה, הם היו שם 20 ומשהו יום בעזה. אני עומד שם, תפילת מנחה, עוד מעט שוקעת, אני רואה את כל החברים מפעם, שמע, אליהו, אליקו, אלי, מה נשמע, מה קורה? איך אתה נראה, כל הכבוד, אשריך, אמרתי אשריך, ומה איתך? אשריך, אתה בסדר, נתנו תעזור. טוב, בסדר. מפה לשם, מגיע הזמן תפילת מנחה, אני אומר, אני אתפלל, חייב להתפלל, בוא נתפלל. יחיד אני אתפלל, אין מניין, אין כלום, כזה מניין. כולם רצים, אני מחכה. התפלל תפילת מנחה בדמעות, אמרתי בורונה. הגוף לא אכפת לו להיות פה, אתה יודע. זה כיף, לאכול, לשתות פה.
לראות את כל החברים, לדבר איתם, אבל בורא עולם, הנשמה בוכה לי. בורא עולם, תזכה אותה, רוצה לחזור לסטנדר, לגמרא, ללמוד בישיבה. מה אני אעשה פה עכשיו? כנס לארץ, אני יודע מה הייתי שם? תפילות, גמרא, מה נלמד? בורא עולם, אם אני באמת אוהב את התורה ואלה, זכה אותי, בורא עולם, מצא לי פה. לא יודע איך, בורא עולם. וכל היום הזה אמרו לי, יש אחד מהמפקד שלך, מי זה המפקד? מי זה המפקד? איזה אחד, אמרו לא זוכר את השם שלו, דליץ', משהו, לא זוכר בדיוק את השם שלו. אני כל היום מחפש אותו שם. מ-11 בבוקר שהגעתי לשם, עד שעה 5, אני מחפש את הבן אדם. לא מוצא אותו. טוב, אמרתי, מה השעה עכשיו? 5? בוא נלך למרפאה. אני קצת כואב פה כל שעה. תן לי גימי הבית. נכנס למרפאה הצבאית שם של הבסיס. אין רופא, שמע, רופא רק מחר יהיה פה. אנחנו שם איזה חובש. יכול לתת לך אקמול, משהו, לשחרר אותך, אין לי רשות לתת גימלי. במיוחד לא במצב כזה. טוב, בסדר. אמרתי, הנה, השתבח שמו לעד, בוא עולם, רוצה שאני כנראה אשאר פה שם, את הלילה הזה. טוב, מה אוכלים? אמרתי, מה לך לרבנות? תגיד להם, אין לי מה לאכול, מה הבאתם אותי פה? אין לי כלום! מה אני אוכל? אני הולך למפקדה שם, מדבר עם הרב הצבאי, מתחיל להסביר לי פה, שם, תשמע, זה הקפצה וזה, אוכלים לעשות שימורים, אין יותר מדי אפשרויות. בוטנים, זה. טוב. פתאום בא אליי בחור, מלאך משם, אמר לי, שמע, הנה, אתה חיפשת כל היום את המפקד שלך, לא? הנה, זה המפקד שלך, זה ידיד שלו. אחד, גורילה, איזה 2 מטר, קרחת, 0, עם תער. עם מי אני אדבר? זה ישמע לי עכשיו זה. אני בורא עולם, בך מבטחי אני עושה השתדלות, בורא עולם, אני רוצה לחזור לישיבה היום. אני הולך עליו, אומר לו, שמע, אמרתי שאתה המפקד שלי. הוא אומר לי, כן. שלו, שמע, תראה איך אני נראה. חליפה, מגבד, גמרא, מה אני אעשה פה? מה אני אעשה פה? מה אני אעשה פה? הוא אומר לי, שמע, קפל את הדברים שלך לך הבית. ושמע, לא, אתה בא לי עכשיו בקטע של עריקות ו... אני לא רוצה להיכנס לכלא. בטוב אני אומר לה, שמע, אין לי מה לעשות פה. הוא אומר לי, שמע, חביבי, לך תתפלל בישיבה, תלמד תורה. מחפשים קמעות, מחפשים חוטים אדומים, שים ערק פה, שים עמבה פה, שים כל מיני פטרוזיליות, אני יודע מה תעשה. אבל תראו, האדמו"ר מבעלז אומר, הגמרא אומרת קודם כל, מנין שאפילו אחד שעושה ועוסק בתורה שכינה עמו, שנאמר, בכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. אומר הקדוש, כל מקום שאתה יושב ועוסק בתורה, אחד שיושב ועוסק. אתה עכשיו בבית, משעמם לך, אין לי מה לעשות. אתה יושב פותח גמרא, יושב ואומר איזה משהו, איזה לומד משהו. בא הקדוש ברוך הוא אומר, כן, מי זה קרא לי? מי זה? מי הזכיר את השם שלי? וואי! הוא מה אתה צריך? ברכה? בכל מקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך, אני מברך אותך. אמר האדמו"ר מבעלז, הרבה אנשים מחפשים דברים. והאדמו"ר מבעלז, רבי יהושע מבעלז, היה אחד האנשים המומחים להוציא דיבוקים. רוחות מאנשים ואלה, היה מוציא מומחה בזה. היה לו כוח להוציא את הדברים האלה. ואז אמרו לו, הרב, איזה שמות קודש אתה משתמש, איזה ספרי קבלה? תראו איזה מילים הוא ענה להם. רק בשעה שאני מתיישב ללמוד תורה, הנני מבקש מהקדוש ברוך הוא לחלץ את פלוני ממצר בכוח התורה. הוא אומר להם שום שמות הקודש, שום קמאות. אתה יודע איך אני מצליח להוציא רוחות מאנשים, דיבוקים? רק בגלל שאני יושב בגמרא, יושב ועוסק בתורה הקדושה, יש לי כוח להוציא. ושתבינו, זה לא עכשיו איזה אחד, כי הוא היה לומד. הבן אדם הזה היה קודש קודשים, אנחנו לא בדרגות שלו בכלל, הוא היה עושה הרבה דברים אחרים גם. רק אם מסופר עליו שתבינו, היה לו מחלה, עצירות, הוא לא היה מצליח להוציא את הנקבים שלו בבוקר. היה סובל סבל אדיר. פעם אחת אמרו לו, ויש בעיה להתפלל עם זה גם, שאתה מרגיש שיש לך וזה, זה בעיה להתפלל, אתה לא נקי. יקון נקראת אלוקיך ישראל, צריך לבן להיות מוכן, להכין את עצמו לתפילה. אז אמרו לו יום אחד, שמע, יש שמן עקיק. זה, תשתה את זה, תשחרר, יעבור מהר. רק מספרים, העדים שראו אותו, ושתבינו, הוא היה היסטניסט גמור. עד שהשמש מספר עליו שאם היית מביא לו חלב בבוקר, חלב חם, וכבר הגיע לשלב שהיה את הקרום הלבן הזה, שקורה לפעמים בחלב, הוא לא מסוגל להוציא ולשתות. אמרת לי חלב חדש. לא יכל לראות את זה, היה היסטניסט גמור. מספרים עליו שמתי שהביאו לו את שמן עקיק הזה, לקח, גמר הכל, אפילו ליקק את האצבעות. אמר, מה זה ברוך השם?
אני אזכה להיות נקי, להתפלל ככה כמו שצריך. תראה איזה חסיד הוא היה. אבל מה אמר? כל מה שאני מוציא רוחות, זה לא בגלל החסידות שלי, זה לא בגלל המצוות שלי, בגלל דבר אחד. מכוח התורה הקדושה. שאם יש לי את כוח התורה, אני יכול לפעול ישועות. עד כדי כך, זה הכוח של התורה הקדושה, שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, נתן לנו את התורה הקדושה. אבל בן אדם צריך לדעת, התורה, בלי קביעות, בלי התמדה, זה לא חזק. בן אדם חייב לשבת ולעסוק בתורה, יומם ולילה. יש לך שיעור, קבוע אתה מגיע לשיעור. לא, אבל הרב, היום יש מונדיאל, שבוע הבא זה ליגת האלופות, ועוד יומיים היה לי קורס מחשבים. זה לא משנה. יש שעה, אני מגיע לשעה הזאת. לא מוותר על שעה גבוהה של תורה. כי אם התורה שלך היא גבוהה, כמו שכתוב מסכת שבת בדף פ"ו, דכולי עלמא בשבת ניתנה תורה לישראל. אין מחלוקת שניתנה תורה בשבת. מחלוקת באיזה יום זה היה. ו' בסיוון זה, אבל בשבת ניתנה. מה הכוונה בשבת ניתנה? תגיד לי, אתה יכול לבוא עכשיו, שמע, הרב, מחר זה יום שישי, עוד יומיים שבת. הרב, אתה שומע נשמה? לא בא לי עוד יומיים לעשות שבת. אבל יום ראשון מבטיח, אני שומר. שומר שבת, הכל, לא ידעתי את הטלוויזיה, לא באייפון, לא כלום, שומר שבת. תופס? לא תופס, אתה יכול לשנות שבת זה קבוע, רבנו, אי אפשר לשנות את השבת. שבת זה היום השביעי, שבת. אתה לא יכול להגיד, שמע, שבת אני אחלק, יום ראשון נעשה החלפות, אני אשמור שבת. כי השבת היא גבוהה. אותו אדם אומרים לך, אתה רוצה שהתורה שלך תהיה חזקה? קבע, אתה לא משנה את התורה. יש לך סדרים, יש לך שעות, אתה קבוע בתורה. וברגע שאתה הולך איתה ככה בקביעות, רואים סייעתא דשמיא. כמו שמסופר על איזה, היו שתי סוחרים, חברים, בעלי בתים, חמודים כאלה, טובים, צדיקים. אם אתה אומר, יאללה, כמה כסף. עובדים מהבוקר, מצאת החמה, מצאת הנשמה. מספיק, לאן הכסף הזה הגיע? לא לוקחים לקבר כלום. מה נעשה? אמרו, בוא נשב עם התורה. בוא נקבע אני ואתה חברותות. כל יום אחרי העבודה, הולכים הבית, איזה ארוחה קטנה, ב8 בערב, קובעים איזה שעתיים בבית מדרש, מרביצים שטיינגן, לומדים תורה. הולך סגור. באו כמה חברים, אמרו לו לאחד האנשים שם, שקבעו אחד מהסוג הזה, אמרו לו, שמה, לא כדאי לך ללמוד איתו, לא משהו לשון הרע או משהו חס ושלום. הוא בן אדם מאוד חולה. הוא בחורף מצונן בצורה מפחידה, הוא אלרגי כזה, הוא לא יגיע לך, אתה רוצה עכשיו בערות לך ללמוד תורה, הוא עכשיו פתאום חודש יעלם לך, יומיים יבוא, יומיים לא יבוא, הוא מסכן, הוא אדם חולני כזה, הוא לא יכול להתמיד לבוא. אולי לא כדאי לך ללמוד איתו תורה, למה תלמד איתו? תמצא איזה חברות אחד, אדם בריא, שתרביץ תורה בשבילך, אומרים, בשביל התורה שלך. הוא כולו מסכן, מבולבל, לא ידע מה לעשות. הלך לשאול את הרב שלו. אמר לו, הרב, מה הרב אומר? תשב, לא נלמד איתו, כן נלמד איתו. הרב שלו ענה לו, תראו מה אמר לו. אמר לו, תגיד לי, הרי אם הוא יישב ויתחיל ללמוד איתך תורה, מסתבר שכוח התורה שהוא ילמד איתך, יגן עליו ויציל אותו. מי אמר שבכלל הוא לא יהיה חולה? אם הוא יישב וילמד תורה, הוא לא יהיה חולה בכלל. אבל זה בתנאי שהתורה שלכם תהיה קבועה, יום תגיעו, ב8 עד 9, ב8 עד 10 שקבעתם, יום תעשו את זה. אל תוותרו בשביל שום דבר. ככה תגיד גם לחברותה שלך. אמר לו הרב, ככה אמר לו, שמע, אם נשב ללמד יום, הכל יהיה טוב. התחילו ללמוד. באמת עוברים חודשים, כלום לא קורה לו. לא שפעת, לא אלרגי, לא כלום. בריא כמו סוס. יומיים הוא לא הגיע לו איזה משהו, ביטל את השיעור, חזר לו האלרגיה. בוא'נה, תראה מה, זה עד עכשיו מה שהגן עליי, זה התורה הקדושה. היא זו ששמרה עליי. הרי הגמרא אומרת, יקרה היא מפנינים. שואל הרב שבדרון, מה זה יקרה היא מפנינים? הרי הגמרא אומרת, מה זה יקרה היא מפנינים? יקרה היא התורה הקדושה יותר מכהן גדול שנכנס לפני קודש הקודשים. מה הכוונה שזה אומר הרב שבדרון? שתבינו מה זה. יש אדם שהוא כהן, ויש כהן גדול שנכנס לקודש הקודשים, פעם אחת בשנה נכנס לשם מהכהן. הוא בא אומר לך, שמע, אם אני עומד בית המקדש, אומר לך, שמע, אני כהן, זוכר אותנו ממש כהן? אתה צריך את זה בחור שאני הייתי כהן גדול, אני נכנס לבית המקדש ביום הכיפורים, ביום הכי קדוש, יש לי כמה דקות להעביר שם עם בורא עולם, אחד על אחד. אתה רוצה את זה ברכה שאני אגיד שם? מי לא רוצה את הברכה שלו במקדש? בטח, כהן גדול נכנס ביום הכיפורים, ביום הכי קדוש,
בזמן הכי קדוש לקודש הקודשים, הוא יזכיר אותי לפני בורא עולם? בטח שאני שמח, אני רוצה. דברך. אומרת הגמרא, דע לך, יקרה היא מפנינים אדם שיושב ועוסק בתורה, ישבת ולמדת דף גמרא, זה יותר גדול מהכהן, הברכה שיכולה לחול עליך. אתה רוצה לברך את אמא שלך, את אבא שלך, את אבא שלך לא מרגישה טוב? אם תשב ותלמד גמרא, הדף הזה יש לו כוח יותר לפעול מהברכה של כהן גדול שנכנס לקודש הקודשים ביום הכיפור. זה כוח של דף גמרא. איזה כוח יש לגמרא. אבל כמו שאמרנו, התורה צריכה להיות בקביעות. פעם מסופר על שתי סוחרים שעלו לארץ ישראל מטורקיה. היו סוחרים, עובדים. היו יושבים ועוסקים בתורה שלהם ביחד. אנשים טובים, עובדים, לומדים. אשריהם ישראל. והנה, הם עשו הסכם ביניהם. תשמע, מי שיפטר ראשון, תבטיח, ניתן הבטחה בינינו, שמי שיפטר ראשון יבוא ויגיד מה קרה איתו שם בשמיים. אמר, לחצו יד, מבטיחים, בסדר גמור. טוב, ברוך השם. והנה, אחד מהם אחרי זמן באמת לא הרגיש טוב, נפל לחולי ולמשכב, עברו ימים מעטים, והוא נפטר. הוא מחכה לחבר שלו, שבוע לי בחלום, שיגיד מה קורה. ממתין, יום, יומיים, שבוע, שבועיים. החבר לא מגיע אליו, זה שנפטר לא מגיע אליו בחלום, נספר לו מה היה, מה הלך, מה קרה. כלום, שום דבר. אחרי איזה חודשיים, הוא מופיע לו בחלום. הנה חבייה יקיר, הקמתי את הבטחתי, פשוט לא כזה פשוט לרדת מן השמיים ולהגיע לדבר איתך, עד שנתנו לי רשות לרדת. ואומר לך מה היה במשפט, הגעתי למשפט. וכמו שכתוב בכל הספרים, משפט זה משפט. התחילו להציג את כל הזכויות שלי, כל המעשים הטובים שלי, כל המצוות שעשיתי, כל הנחת תפילין, נטילת ידיים, שבת, כל הדברים הטובים שעשינו. התחיל להגיע סכים מגיעים. והנה פתאום נעצר המשפט, מתחילים להביא את כל העבירות, כל המרעין שעשיתי. זה מתחיל לראות שכבר מצטבר יותר מדי. והנה אבל וחפה ראש מול בורא עולם, מה אוכל, מה אומר, מה אדבר. לא ידעתי מה להגיד. הוא אומר פתאום, בלי שום טענה, בלי שום סנגוריה. ירדה מחיצה, בום! חצתה בין המצוות לעבירות, ויצא כרוז בשמיים לגן עדן. שאלתי את אחד המלאכים, מה זה? היה יותר עבירות, יותר זה, מה קרה פה? אמרו לו, דע לך, ההתמדה שלך בלימוד התורה, יום, שעה שלמדת באופן קבוע ולא ויתרת, יצרה לך חומה שאין בה חורים. שאם היית לומד תורה והיית עושה הפסקים ומוותר על שיעור פה, שיעור שם, בחומה שלך היו חורים. והמקטרגים היו יכולים לעבור לצד השני. אבל בגלל שלמדת תורה בהתמדה אדירה, ברצף גמור, יום, לא הפסדת אף פעם שיעור, היא יצרה חומה שמפסיקה בינך לבין העבירות, וזה הכוח שלך היה להגיע לגן עדן. אומר הרב טולדנו, רבי רפאל טולדנו אם אני לא טועה, אומר הפרק בשיר השירים, אחות לנו קטנה בשדיים אלו. מי זה אחותנו הקטנה? הוא אמר על החוכמה אחותי את, זה התורה הקדושה. ושדיים אין לה הרבה לומדים, לא הרבה באים ללמוד התורה. מונחת בקרן הזווית, כל מי שרוצה לבוא ללמוד יבוא